היי חברים, שלום לכם, זה כל כך כיף לשיר איתכם. ניגונים, תווים, צלילים, וכאן כולנו חברים. אני דרור אמי, זה הכל וזהו שמי. השירים הם עולמי, שר לכם ולעצמי. דרור אמי גדול או קטן? מה זה? אלו, מה זה? זה כולה רעש הזה. מה קורה פה? אלו, השכנים ישנים. נראה לי שארנון כועס. רגע, רגע, אתה יודע מה? בואו נעשה את זה ביחד. תחזור אחריי. אתה רואה, אתה מצליח. אפשר להוציא את הכעס גם אחרת. כן, זה גם מה שאימא שלי אומרת. מה היא אומרת? שאפשר להוציא את הכעס גם אחרת? כן, ושאני מתנהג כמו ילד קטן. ואיך מתנהג ילד קטן? ילד קטן בוכה. לא נכון, גם אני בוכה לפעמים. אז ילד קטן רוצה לשחק כל היום. גם אנשים גדולים אוהבים לשחק, הם פשוט עושים את זה בצורה אחרת. אז אני כבר לא יודע. הו! אוי, לא! אוי, כן! שמעתי אותך. דרור אמי, שוב פעם אני רושם לך כנס על הפרעה בשעת הצהריים. אבל לא אני עשיתי את הרעש. אז מי? אני? אני. אהה, אני מצטער ידידי הצעיר, אני נותן לך כנס. אבל יש פה אור, הוא לא צריך פנס. כנס, כנס, דוח, כרטיס אדום. אבל אני רק ילד קטן. לפי הרע שעשית, אתה נשמע מאוד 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 גדול. אבל רואים שהוא רק ילד. אם ילד קטן עושה רעש גדול, איך נקבע אם הוא קטן או גדול? פשוט תשאל אותו. ארנון, בן כמה אתה? חמש. חמש זה ילד קטן. אבל אני ילד גדול. אני כבר מבולבל. גם אני. לפעמים אני קטן ולפעמים אני גדול. כולנו לפעמים קטנים ולפעמים גדולים. אני לא מבין על מה אתם מדברים. אני מזמן כבר לא ילד קטן. אנחנו מדברים על תחושה פנימית. מה? כוס חד פעמית? לא, על תחושה פנימית. תחושה פנימית. בדיוק. אני עדיין ילד קטן, אבל אני מרגיש גדול. אם היית גדול, היית מתחשב בשנת הצהריים של השכנים שלך ושומר על השקט! רגע, רגע אחד, רגע אחד. תשב איתנו רגע ונדבר על הדברים. אני לא יודע אם יש לי זמן. תנוח כמה דקות, ואז תמשיך. לא, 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 אני מאוד, מאוד, מאוד עסוק. אני יודע שאתה עסוק, אבל יש לנו משהו לפתור. תשב איתנו ותחליט אחר כך מה לעשות. יש לנו גם מיץ הרמוניה. מיץ הרמו... טוב, אשב רק לרגע. חם בחוץ. בוא. בבקשה. אז ככה, יש לנו משהו לפתור פה, כן? אני אשים את גלימת השופט. מוכנים? נתחיל במשפט. איך אפשר להחליט, יש לנו פה בעיה, כן? אי אפשר להחליט אם ארנון קטן או גדול. לוויתן או חרגול? ארנון! זה מיץ נהדר זה, תזכיר לי מה זה זה. זה מיץ הרמוניה בלה מז'ור. עכשיו בוא נמשיך לשאול, מה הופך ילד קטן לילד גדול?
אולי הגיל שלו? כי יש לי אח קטן, והוא ממש קטן. הוא בטוח קטן. הוא יותר קטן ממני. הגיל, נכון, אבל מה עוד? חוכמה, ילד גדול יותר חכם מילד קטן. לא נכון. יש המון ילדים חכמים בכל מיני גילאים. אז אולי הגובה שלו. לפי החברים? אני חבר שלך, ואני גדול. אני יודע, אני יודע. זה מאוד מאוד פשוט. לפי האישיות. כמעט. לפי ההתנהגות. בינגו! בינגו, בינגו, בינגו. בינגו, בינגו, בינגו. בינגו, בינגו, בינגו. היי, היי, הלו, הלו. סליחה, סליחה. צהריים. בסדר, סליחה. לפי ההתנהגות. כן. רק לפי ההתנהגות? לא רק, אבל בעיקר. בוא ניתן דוגמה. בבקשה. אתה יודע לקשור את השרוכים בנעליים? בוודאי. לא אתה, שבתאי. כן, אני יודע לקשור את השרוכים בעצמי. כל הכבוד. ומה עוד אתה יודע לעשות בעצמך? כל מיני דברים. אני מתלבש בעצמי. רק לפעמים אני נעזר בהורים. מצחצח שיניים בעצמי, מתגלש במגלשות של הגדולים, עוזר להורים, משחק בחדר עם החברים. כל הכבוד. ותגיד, את החדר והצעצועים, אתה גם מסדר בעצמך? לא, אני מסדר. אז אתה מחליט להתנהג כמו ילד קטן. כשאני רוצה, אני יכול להיות מאוד גדול. בדיוק מה שאני חושב. אתה יכול, אבל אתה לא רוצה. אבל אני כן רוצה, אני רוצה להיות גדול. אבל רק לפעמים בא לי להיות קטן. בטח שאתה רוצה. כולנו רוצים להיות גדולים, ולפעמים מעדיפים להישאר קטנים. נכון. אתה יודע איך אפשר להיות גדולים וקטנים באותו הזמן? איך? איך? זה אפשרי אך ורק באמצעות מילים. מה? שמדברים? שמדברים? כמו עכשיו? ככה? כשאנחנו מדברים? כן, בדיוק, בדיוק כמו עכשיו שאנחנו מדברים. אם משהו מרגיז אותך, אתה יכול לעשות רעש גדול. אבל אף אחד לא יבין מזה כלום. בדיוק, רעש זה רעש. אי אפשר להבין מזה כלום. אבל אם אתה כועס ומדבר על זה, אפשר להבין אותך. אפשר להקשיב לך. נכון. זה בדיוק כמו במוזיקה. אם מתופפים חזק ובפראות, זה גורם לכאב אוזניים. אבל אם מתופפים לפי הקצב, שומרים על ריכוז גבוה, ומקשיבים לעולם שמסביב, אפשר אפילו לרקוד. נכון. אז ארנון, אתה רוצה לספר לנו אז מה מטריד אותך? למה החלטת לתופף בכל הכוח? אז, יש לי אח קטן, שהוא ממש ממש קטן, תינוק. כשהוא ישן, אני חייב להיות בשקט. ועכשיו, בגלל שהוא הקטן, אני הפכתי להיות גדול. ולפעמים אני רוצה להישאר קטן. אתה מבין? בטח שאני מבין. כולנו מעדיפים להיות קטנים, ולפעמים רוצים להיות גדולים. תזכור שאתה היית בדיוק כמוהו פעם, ועכשיו אתה נהנה מדברים של גדולים, ממגלשות, מאופניים, מללכת לבד לחברים. אתה יכול, כי אתה גדול! אתה צודק. סליחה שעשיתי רע, שבתאי. שבתאי! כן, כן, בטח, בטח. המיץ הזה מאוד טעים, דרורי. אתה רואה? לא צריך לתת לו דוח או קנס. למיץ? לארנון. אם מבררים בדיוק מה קרה, אפשר להחליט הרבה יותר טוב מה לעשות. נכון, על זה בדיוק אני מדבר. לא ישר לצעוק, יש לך דוח, יש לך כנס, חשוב להיות רגוע, לשקול את הדברים. אז אתה לא כועס? אני? כועס? מה פתאום כועס? אני בעד לעשות כיף. כל עוד שומרים על הכללים. הופ! השעה 4! אפשר לחגוג! יש! אז תישאר איתנו, יהיה כיף! אני לא יודע, אתה מבין שאני עסוק, כן? אני מבין, אבל יש לנו ריקוד. אתה אוהב ריקודים, לא? אני אוהב ריקודים? לא, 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 לא. אני מאוד, מאוד, מאוד אוהב ריקודים! אז קדימה, ריקודים! את הסרוכים ומקפטר הכפתורים ואלגון
משחקים. אני הולך לבד, שוחה בלימות צופים, מצייר גם ציורים, מתחבא במחבואים ונעלם מיד. אני יכול, יכול כמעט הכל, עולם גדול קורא לי כבר לגדול. תראו אותי, אני יכול, ידלין שמאל שוב וגול, עולם גדול שמיים חול, ניקח הרבה אוויר נשיר בקול. קפיצה לאחור, קפיצה לפנים, חינוך גדול על הפנים, החיים יפים שנהנים. עושים קניות, עוזר לסחור סקיות, מתגלש במגלשות הכי גבוהות בפארק, יודע את הלבן ואת השם שלי כותב, לאט לאט אני גדל, זה ממש נחמד. תראו אותי, אני יכול, ימין שמאל שוב עגול, עולם גדול שמיים חול, ניקח הרבה אוויר נשיר בקול. קפיצה לאחור, קפיצה לפנים, חינוך גבול על הפנים, החיים יפים שנהנים. אתה יכול, יכול כמעט הכל, עולם גדול קורא לך לגדול. אתה יכול, יכול כמעט הכל, עולם גדול קורא לך לגדול. ימין שמאל סיבוב עגול, עולם גדול שמיים חול, כך הרבה אוויר נשיר בקול. קפיצה לאחור, קפיצה לפנים, חיוך גדול על הפנים, החיים יפים כשנהנים. ימין שמאל סיבוב עגול, עולם גדול שמיים חול, כך הרבה אוויר נשיר בקול. רוצים לראות פרקים נוספים של דרור אמי והחבובונים? כן! אז תלחצו כאן! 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 רוצים להירשם לערוץ שלי? כן! אז תלחצו כאן! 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 אז תגידו מה? מה? ותגידו מי? מי? ובואו אל הבית של דרור אמי! דרור אמי! נו, תלחצו! דרור אמי והחבובונים!